הרגע הגיע, מדגם חדשות 13 והפרופסור קמיל פוקס, בחירות 2020, מועד ג', על פי מדגם הבחירות של חדשות 13, המפלגה הגדולה בישראל היא... הליכוד ונתניהו עם הישג גדול מאוד, 37 מנדטים, בני גנץ וכחול לבן עם 32 מנדטים בלבד. פער שלפחות לפי המדגם הראשון הערב הוא גדול מאוד וברור מאוד. הישג גדול לנתניהו על סף ממשלה. השלישית בגודלה היא הרשימה המשותפת שמתחזקת ל-14 מנדטים. המפלגות החרדיות, ש"ס עם 9 מנדטים ויהדות התורה עם 8 מנדטים. גם ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן עם 8 מנדטים. סוגרות את מדגם חדשות 13 משני קצוות הקשת הפוליטית. איחוד העבודה מרץ גשר מתרסק ל6 מנדטים, ימינה של נפתלי בנט עם 6 מנדטים בלבד. הישג גדול עבור נתניהו, אבל עדיין לא רוב שמבטיח ממשלה, משום שזאת תמונת הגושים נכון לערב. שוב ייתכן שהמפתח נמצא בידי אביגדור ליברמן. נתניהו וגוש הימין עם 60 מנדטים, גוש המרכז-שמאל של גנץ עם 52 מנדטים בלבד, ועוד 8 מנדטים שיכולים להשוות לתיקו מוחלט של אביגדור ליברמן. רביב דרוקר, האם בנימין נתניהו יכול להקים ממשלה? קודם כל צריך לומר את מה שצריך לומר. בנימין נתניהו בהישג אדיר, עוד 5 מנדטים לליכוד, עוד 5 מנדטים לגוש הימין, קמפיין שעוד נלמד פה.